שזה באמת, ואתם מודעים לזה, זה בעצם חלק מהסיפור של החינוך. חינוך, לכבד עבודות של אחרים, דבר שמישהו אחר עשה. וכמו שאמרתי, הנזקים האלה הם יורדים. יש פה בעיות עם טרקטורונים ואופנועים וכל מיני דברים. אבל זה היה מאוד קיצוני, כי זו עבודה שהשקענו בה המון. גם הרבה מאוד שיתוף פעולה, שקיבלו מזרם מהחיבוך, וזה מחבר מכיוון תעבור רב, הרבה מאוד דברים בשביל ליצור את הדבר הזה וקצת...